טוב, אז בוקר טוב להדרכה נוספת. כיף שאתם מצטרפים ושיש עוד אנשים שמעוניינים ורוצים לראות, וזה כיף לראות שאתם עושים את המאמצים ושאכפת לכם מעצמכם ומקדישים ככה את הזמן עבור עצמכם. זה ממש מרגש לראות את זה וזה מדהים. אז בואו נתחיל עם הנושא שאליו אנחנו רוצים להתמקד היום, מהם זיכרונות טראומטיים ואיך לצאת מהם כדי לקבל קצת שחרור לחיים ולהתחבר לתבונה שהטראומה מביאה איתה. אז על מה אנחנו נדבר היום? קודם כל אנחנו נבין מהם זיכרונות, אוקיי? מה הקשר שלהם לחיים שלנו ולמערכות יחסים בתוך החיים שלנו? למה זה משפיע עלינו? מה הסיבה שזה מביא לזה? מה קשור הזיכרון? למה דווקא החוויה קורית דרך הזיכרון ולא דרך הרגש? האם הם מתחברים? הם לא מתחברים? תכף נעמיק להכל. ומה יסייע לנו ומסייע לנו לצאת מהם ומחבר אותנו לתבונה עמוקה יותר וחזקה יותר בתוך עצמנו, שנמצאת עמוק עמוק מעבר לטראומה, ונחבר גם למה הטראומה לכאורה הזאת שמביאה את זה. אנחנו לא רוצים לזמן טראומות לחיים שלנו, אבל אנחנו רוצים להבין רגע, אם היה וכבר אנחנו בתוכם ונקלענו אליהם, מה אנחנו כן יכולים לעשות. טוב, אז מי אני? למי שלא מכיר, וזו פעם ראשונה שלא, נעים להכיר, קוראים לי עומר אורל, אני פסיכותרפיסט הוליסטי, אני מתמחה בפוסט-טראומה, מנחה סדנאות ריברסינג, דמיון מודרך, מדיטציה, הילינג וקונסטלציה משפחתית. כיום רוב מטופליי סובלים מכל הנושא של טראומה או פוסט-טראומה, ואני יכול להגיד מניסיון אישי כמה זה מרגש כל פעם מחדש לראות את הדרך שבהם הם נכנסים ואיך הם יוצאים מהתהליך והשינויים שהם עוברים ולהיות חלק מהחיים שלהם. אני מרגיש שזה עולם ומלואו, ממש כל אדם ואדם. אבל אנחנו לא באנו להתמקד עליי, אנחנו באנו להתמקד בנושא של המצגת, אז בואו נמשיך ונתקדם. אז מה הם זיכרונות? בואו רגע נתחיל בדבר הפשוט הזה, בסדר? זיכרון הוא חוויה שחווינו בחיים שלנו בעבר, מול כל מיני דברים במערכות יחסים. זה תמיד קורה עם משהו. כל זיכרון שתעלו הוא קרה עם משהו ומול משהו. אוקיי? זיכרונות אני רגע קצת מקריא כדי שנחבר את החומר. זיכרונות הם הדרך בה היינו במערכת יחסים עם העולם, וכל זיכרון באשר הוא הינו חיבור במערכת יחסים. אוקיי? כמו שאמרתי, הדרך לצאת מזיכרון שכולל אותנו הוא ליצור מערכת יחסים מיטיבה בטיפול. כדי שתהיה אפשרות לשנות דרך מערכת היחסים את טיב הזיכרון, ודרכו לייצר זיכרון חדש, בטוח, שלב, רגוע, עוטף, מכיל וכן הלאה. תראו, הדרך שבה זה נעשה בתוך טיפול, ככל שהקשר מעמיק, ככל שיש אדם שאנחנו יכולים לבטוח בו ולסמוך עליו, ולמה פה במקרה הזה כן חידדתי טיפול מבלי להתבייש, כי זה כן מאוד חשוב להבין שברגע שאנחנו מייצרים מערכת יחסים חדשה מול זיכרון שמערכת היחסים הייתה בו פגועה, זה יכול להיות בעיות של אמון, בעיות של ביטחון, בעיות של הכלה, תחושה שלא עטפו אותי, שנטשו אותי, כל אחד והאישויים שהוא מביא איתו, בתוך הטיפול המערכת יחסים עם המטפל והקשר שנוצר היא כל כך עמוקה שהיא מאפשרת לו לראות את הבן אדם, היא מאפשרת את ההכלה, בדיוק את התיקון הזה שהאדם צריך, שלשם זה הוא בא. ומתוך הזיכרון הזה הוא יכול לשנות את הזיכרון ולקדד זיכרון חדש של רגע, לכאורה לא ראו אותי, לכאורה לא היה לי, אבל הנה עכשיו זה מתמלא. הצורך הרגשי שלי, כן? ומה שאני זקוק לו, הוא הופך אותי להיות אדם נאור יותר, גדול יותר, וברגע שאני מסתפק בכך, וזה ממלא אותי, אני כבר משתחרר ממה שקורה בחוץ, אני כבר לא צריך את האדם או את האמא או את האבא שלא נתנו לי או פגעו בי או את הבחור הזה. כמובן שיש דברים גם מורכבים מאלה, שאני כאן במצגת הזאת לא אכנס אליהם, כי אנחנו מדברים פה רגע רק על הרבד הראשוני של זיכרונות ואיך אנחנו תופסים את הזיכרונות האלה כטראומה, אוקיי? ובעוד משפט קצר שאני אגיד שטראומה היא לא החוויה, היא לא המקרה ולא האירוע,
אלא הרגשות שנשארים לנו, כן? כתוצאה מהאירוע. הם מורכבים ואנחנו נשארים איתם לבד, וזאת הטראומה, זה הפצע. ככה אנחנו נפגענו. ולכן אני שוב מקשר, תשימו לב שזה קרה מול מערכת יחסים עם משהו. וכדי לפתוח את זה מחדש, בתוך טיפול אפשר לעבוד על זה. כי אנחנו מייצרים מערכת יחסים מתוקנת ומחודשת. יחד עם המטפל, לכן גם זוגיות מיטיבה ובריאה וכל הנושאים האלה הם גם דברים שמחזקים, אבל זה לא מחליף טיפול במקרים של טראומה, פוסט-טראומה וכן הלאה. אז איך מתחברים לתבונה ששוכנת בטראומה ומשתחררים יחד איתה, או יותר נכון בזכותה, בזכות התבונה? רגע, אקריא את המשפט, כי אני מאוד אוהב אותו, תמיד תזכורת טובה. בכל מקום עמוק בתוכנו נמצא עוגן. בתוך כאב נמצא משאב. בתוך קושי נמצא תקווה, הכוונה וכוח לייצר מסוגלות על אף כל הקשיים. ההתמודדות כשלעצמה היא לכאורה הפתרון לבעיה. עכשיו, אנחנו צריכים לראות שתמיד יש בנו את התבונה ששוכנת. כשאנחנו נקלעים למצב קשה וטראומטי, אוקיי? תמיד יש שם את העדות הזאת, את התבונה שהערה של המתבונן. מי שמכם עושה מדיטציות או מתרגל, תמיד יש את המשהו הזה שהוא מתבונן. קראו לזה הנשמה, הנפש, האני עצמי הגבוה. תסכימו להיפתח לזה שיש משהו הרבה יותר עמוק מהאדם הזה שחווה רק את הטראומה. בואו נאמר שזה הנפש ויש לנו גם את הרוח. אוקיי? הרוח שבנו מסוגלת להכיל ולהסתכל על כל המצב הזה. וכשאנחנו מתחילים להתבונן בה, יחד איתה על המצב הזה, בצורה מיטיבה כמובן, אנחנו מתחילים לאט לאט לשחרר את עצמנו מהחוויה הרגשית שכל כך כואבת וכאילו, חווה כאילו כמו איזה משהו שקולה אותנו, ואנחנו מתחילים פחות ופחות להזדהות עם זה. עכשיו, זה די מורכב לכאורה, כי זה נשמע פשוט, שנעשה, נו, טוב, אז בואו נתחיל לתרגל מדיטציות. כן, תתחילו גם לתרגל מדיטציות, אבל זה לא רק זה, בסדר? תשימו לב, אנחנו מדברים פה על משהו קצת מורכב, אז תהיו מרוכזים. הנושא פה הוא לראות מבפנים, מתוך החוויה, את מה שהרכיב אותה, את מה שגרם לי להרגיש את הקושי, את הכאב. וכשאני מצליח להתחיל להבין אותו כאדם, אני מתחיל גם להשתחרר ופחות ופחות להיות מזוהה. כשאנחנו מתחילים להתעורר ויש כאב, טריגר נלחץ, אוקיי? זה כי החוויה מעוררת אותנו ואנחנו מרגישים שאין לנו עליה שליטה, אנחנו מזוהים עם זה וזה קשה לנו. זה מעורר אותנו, זה מציף אותנו, זה גורם לנו להיות בזעם וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. לכן העניין פה הוא לחדור יותר עמוק פנימה כדי לראות מה מפעיל אותי. כשאני מתחיל לראות את זה, אני מתחיל לחדש מערכת יחסים עם עצמי ועם הסיסטם הפנימית. אני מתחיל לשחרר. עכשיו, אני יודע, אני מדבר פה על דברים מורכבים, הם עמוקים גם, לכן אני אומר כל הזמן, תמיד בסוף כל הרצאה והדרכה, לכל מי שיש לו שאלה או שהוא לא הבין משהו, לפנות אליי גם באופן אישי, אשמח לפרט לכם יותר לעומק. אבל ברגע שאתם תופסים את זה, זה כבר יכול לתת לכם את הכיוון, להבין איך לשנות את החוויה, איך להיטיב איתה. דרך השינויים האלה אתם דוחפים את עצמכם לתחושת מסוגלות, לאמון, כי אתם מתמודדים, ואז כשאתם מסתכלים אחורה זה מפתח בכם את הכוח ואת האמונה בעצמכם, יותר ויותר, גם אם יש נפילות וחוזקות, וכן, לחלק מכם זה יכול להגיד, אוקיי, זה עשוי להיות מורכב עדיין, ועדיין אפשר לצאת מזה, בסדר? זה הפיך, כל מי שחווה את זה ככה או אחרת. אז איך ממשיכים מכאן את השחרור? קודם כל, להמשיך ללכת לטיפול ולהעמיק את הקשר עם המטפל. כמו שאמרנו, אנחנו רוצים לקדד את הזיכרונות מחדש, את כל מערכות היחסים, את כל מה שהרגיש לנו שקולה אותנו, ולהתחיל לפתח את הפרספקטיבה ואת התבונה, ולהתחיל לצאת מזה, להתחיל להבין שאנחנו לא חייבים להיות משועבדים לבעיה הזאת. Whatever it is, זה רק חוויה רגשית. אני לא מזלזל לאף אחד מכם, אבל זו רק חוויה רגשית, והרי הצורך והזעקה והמצוקה בתוך זה לצאת מתוך מה שמקבע וגורם לנו להרגיש שאנחנו כלואים לתוך זה. אנחנו רוצים להשתחרר, להיות חיים שמחים וכולי. לכן
לא לפחד להעמיק כדי לחצות דרך הדבר הזה, ולא לפחד להעמיק קשרים, ואם יש חשש, בשביל זה להעמיק את הקשר דווקא אם המטפל במקום המוגן, השמור והבטוח. דרך אגב, חשוב שהמטפל כן יהיה מספיק מוסמך לעבוד עם טראומה או פוסט-טראומה או מי שרואה את זה, כי זה כן חשוב להתמקד בנושא הזה. שתהיה את הרגישות והעדינות למקומות האלה. להמשיך ליצור פעילויות שדוחפות אתכם קדימה ומוציאות אתכם מחוויית הקושי, לחוויית מסוגלות שהולכת ונבנית לאורך הזמן. בסדר? זה יכול להיות ספורט, גלישה, חדר כושר, ללכת לעשות הליכות בים, אני לא יודע, כל אחד ומה שעושה לו טוב, לצאת לריצה, אולי כבר אמרתי את זה, ממש, להתחבר למקומות האלה שמפתחים אתכם, נותנים לכם אוויר, מוציאים אתכם גם מעצמכם כשאתם מתחילים להרגיש שאתם מתבוססים וקשה וכואב, רגע להניח לדברים, לצאת החוצה, לנשום אוויר ולחזור לעניינים, ולהמשיך להתמודד ממקום חדש. להתמסר גם לדרך שלכם, מאוד חשוב לדבוק ברצון לצאת מהקושי. להתעסק יותר ויותר במה שעושה לכם טוב, זה יכול להיות בקריאת ספרים, להתקרב לאנשים מיטיבים, לטיפול, ללכת לטיפול, אני מחדד ולא מתבייש להגיד את זה כי זה חשוב, זה לא משנה מי המטפל, חשוב שהוא יהיה מוסמך או ממוקד בטראומה, כמו שאמרנו, להתעסק יותר ויותר במה שעושה לכם טוב, זה אומר ללכת לראות ספרים, לסדנאות או להרצאות, לראות סרטים שמפתחים את התודעה שלכם, שמפתחים את התבונה שלכם, לחפש את הדברים שעושים איתכם חסד. אוקיי? מאוד מאוד חשוב. אז מה מטופלים ואנשים מעידים על כל הנושא? זה פתח להם פרספקטיבת חיים חדשה, שחרר אותם לחיות חיים מיטיבים יותר ושיפר את מערכות היחסים שלהם, בינם לבין עצמם ועם הסביבה. אוקיי? הם פיתחו אמונה בעצמם ותחושת מסוגלות, והם מרגישים שהם לא שבויים יותר לזיכרון. על אף שהזיכרון עדיין קיים, פשוט הם כבר לא מרגישים שהם מותנים אליו או כלואים אליו. כלומר, הם יודעים שזה קרה, אבל זה כבר לא אישו, אין סביב הדבר הזה דרמה. אוקיי? כאילו, I let go, כבר יש את החוויה של, כן, הם לא רוצים אפילו להתעסק בזה, לא מתוך הדחקה, אלא כי הם רוצים זהו, הם רוצים להשתחרר לחיים. וזה פשוט מקסים לראות את זה. אז הגענו לסוף ההרצאה. למי שהגיע עד לכאן ומרגיש צורך להעמיק או לשאול כל שאלה בנושא, או עוד שאלות, מוזמן לפנות אליי דרך המסנג'ר, או דרך הוואטסאפ, ונוכל לתאם שיחת זום בת חצי שעה לכל היותר, על מנת לגעת בנושא הספציפי שמטריד אתכם, ומשם נוכל לדלות את האינפורמציה הממוקדת עבורכם. אז היה נעים להכיר למי שפעם ראשונה, למי שלא. שמח שאתם ממשיכים לעקוב, ואנחנו נתראה בהמשך. סוף שבוע נעים.